זה שחר, איש רגיל, והוא בדרך לחופשה רגילה, בזמן שלוסי בדרך לחופשה במקס. אני רגיל? אני תכף מצטלם קרקע עם האייפל. כששחר הולך לצ'יינג' הרגיל, הוא נתקל בתורים ועמלות בלתי רגילים. הפער המתרגלים. ולוסי קנתה מתח באפליקציה מראש, ותפרה את הדיוטי פעמיים שלוש. כששחר משלם מחיר רגיל בכל אטרקציה, אפליי רגיל, I pay you this, you know? לוסי מקבלת כ-10% קשבק! הזמנתי באפליקציה! ואפילו כששחר רוצה להתנחם בקרואסון, סמבוסק שוקולד, זה כרגיל נגמר בעשור! I give you bulls! לוסי משלמת באירו מהאפליקציה בפסו! מוסל הסקל, אל תסתפקו בחול רגיל כשאפשר חול במקס! למה אני הרגיל בסיפור? זה סתם נחס! תיכנס לאפליקציה ותסתדר במקס! לא טסים לחול בלי לעבור באפליקציית מקס. גם כ-10% קשבק לאטרקציות בכל העולם, וגם קניית מתח מראש במחיר משתלם. מקס, למה לשלם? שאפשר למקסם, גם בחול.